היי חברים, מה שלומכם? כאן אייל קומיקס, שמח לפגוש אתכם בסרטון הרביעי מתוך סדרה של 5 סרטונים בהם אנחנו מציירים ביחד את סיפור חנוכה בקומיקס. אם עדיין לא הורדתם והדפסתם את הדף המיוחד עליו אנחנו עובדים בשביל לייצר את הקומיקס לחנוכה, אתם מוזמנים ללחוץ פה על הלינק כאן למעלה וזה יוביל אתכם ישר להורדת הקובץ. אתמול השארתי אתכם במתח, ציירנו את אנטיוכוס הרשע ואת יהודה מכבי במין קרב כזה ראש בראש, וכמו שאתם יודעים יהודה מכבי ניצח את אנטיוכוס, אז היום אנחנו הולכים לצייר עוד 2 חלונות בקומיקס שלנו, בעצם איך אנטיוכוס נראה אחרי שיהודה מכבי ניצח אותו, ואת שמחת הניצחון. אז קחו עיפרון ובואו נצייר קומיקס. אז הנה הגענו ליום הרביעי ואנחנו נמצאים בדף קומיקס שהוא מתחיל להתמלות ולראות ממש כמו קומיקס אמיתי. אני יודע שזה מאתגר אבל אני בטוח שיוצא לכם ממש ממש מגניב וטוב. ואנחנו מתמקדים עכשיו בשורה הרביעית, ואנחנו הולכים, נעשה בעצם היום רק את 2 הריבועים האלה, מחר אנחנו מסיימים את הקומיקס, אבל בסרטון הזה אנחנו מתמקדים עכשיו בריבוע מצד ימין, אז קחו עיפרון ובואו נצייר קומיקס. אז הנה אנחנו בריבוע, והפעם אין בועת דיבור, יש בועת מחשבה שכותבים אוי לא, אז מה לכם קרה? נכון? האבן שיהודה מכבי סובב אף ישר לפוני של אנטיוכוס. אני יודע, זה לקוח מסיפור אחר בתנך, זה מזכיר לכם בטוח את סיפור דוד וגוליאת, אז הרשיתי לעצמי לעשות קצת ערבוביה כי זה מצחיק ומגניב. אז בואו נעשה פה רק את הפרצוף של אנטיוכוס שקיבל את המכה במצח, את האבן במצח. אני אקח רק עיפרון עכשיו כדי לסמן לי, האבן תהיה פה, והעיניי, וזה. ואני עובר עכשיו ישר עם טוש שחור. אתם ממשיכים לצייר את הכל עם עיפרון, ואחר כך מדגישים באופן פשוט וקל, עם טוש. או עם עט, אז האף שלו. העיניים יהיו עיני איקס, והפה שלו יהיה קצת פתוח כזה, אבל עם לשון למטה. וזה כזה, האבן. אתם רוצים לעשות קצת גוף שושיות כאלה, ואפשר לעשות קצת כזה מהצדדים, כאילו שזה באמת פגע לו במצח. אחר כך עם צבע נעשה קצת הדמומיות שם. וכמובן, הזקן השפיצי שלו. שיחובר אחר כך גם לפאות. הנה, אוזן, פאה. אני פשוט יותר נוח לעשות ככה, כי אז אני יודע איך הקו הזה בדיוק הולך. וגם מהצד השני. אפשר לעשות פה את הכובע שלו. קצת כזה באלכסון, כאילו יצא קצת, ו... המשך השיער. אני לא ממש צובע עכשיו מדויק מדויק, אני אשאיר את זה למחר. מחר אני אראה לכם בעצם איך צבעתי את הקומיקס, או איך אפשר לצבוע את הקומיקס. וגבות כלפי מטה. והנה הוא אומר, אוי לא, בוא נעשה טיפה פה מסביב ללשון. אם אתם רוצים אפשר להוסיף קצת כוכבים כזה מהצדדים, כאילו שהוא טיפה מבולבל. ואת הכתפיים. ובשורה השנייה, אף אחד לא אומר כלום, אבל כתוב כאן, הידד ליהודה המכבי, הידד לכל המכבים. אז זה מין... כזה מין תמונה כזה של אושר, של ניצחון. אז מה שאנחנו הולכים לעשות, אני רק מסמן, נעשה פה את יהודה מכבי, כאילו שמרימים אותו. אז נעשה כאן הרבה ראשים למטה. אתם מכירים כמו שיש הופעה כזו, עם ידיים כלפי מעלה, וכאילו הם מחזיקים את יהודה מכבי כמו בהופעה. אז אני רק מסמן לי ובואו נעבור. אז הציור הזה יהיה יותר קטן.
אז לא יהיה בו הרבה הרבה פרטים, אני עושה את האף, והעיניים שלו יהיו עצומות, עם גבות טיפה כלפי מטה, חיוך כמובן, הזקן, הסרט על הראש, והשיער שלו. ואז יד אחת למעלה ויד אחת צידה. החגורה שלו, המשך של הלבוש, ונעשה רגל אחת קדימה כזו. זה היה מין סנדל כזה עם איקסים, מכירים? אחת יותר למעלה, סנדל, שני פסים עם איקסים, אפשר לעשות קצת צ'וקצ'יקים כאלה שכאילו של תזוזה. וכמובן פרצופים מחויכים וידיים כלפי מעלה כאילו שמחזיקים אותו. פשוט לעשות שתי פסים עם קצת צ'וקצ'יקים כאלה, כבר יבינו שזה ידיים, במיוחד שנצבע את זה. אפשר לעשות ידיים גם כאלה, כאילו שמחות. ייי, כזה ככה. פשוט מלא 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 פרצופים. אני יכול לעשות מלא כאלה. כמו שתי אותיות חטא, חיוך. עיניים. לעשות כיסויי ראש וידיים למעלה. יצא לי יד אחת גדולה. ואפשר לעשות קצת אפקטים כאלה של שמחה. אז אני אמשיך לעשות את זה, אני אעביר קצת לילוך מהיר כדי לא להלאות אתכם, כל אחד יכול לעשות איך שבא לו. אז הנה יש לנו את המכה ואת הניצחון על אנטיוכוס ואת שמחת הניצחון. מחר בסרטון האחרון אני אראה לכם בבת אחת איך לצייר את השורה האחרונה, כמו שאתם כותבים, כמו שכתבתי לכם פה, לצד הניצחון המכבים על היוונים, קרה לנו גם נס גדול, נכון? לא בכדי כתוב על הסביבון, נס גדול היה פה, אז נצייר את הנס. אז ניפגש מחר בסרטון האחרון, שישלים לנו את כל הקומיקס לחנוכה. אני מקווה שנהנתם לצייר את אנטיוכוס הרשע שלנו חצי מעולף אחרי שהוא קיבל נוקאוט רציני מיהודה המכבי, וכמובן את שמחת היהודים שמריעים ואומרים הידד לכל המכבים. מחר בסרטון האחרון אנחנו כמובן נצייר את נס פח השמן, כי לצד הגבורה והניצחון של המכבים בסיפור חנוכה קראנו גם נס מיוחד. אז ניפגש מחר ונצייר נס. ממליץ לכם לצפות בסרטון האחרון, כי שם אני אצרף גם איך צבעתי את הקומיקס הזה. ביי!